שמי מסעוד אל-מליח, משפחה הכי מפורסמת במרוקו. לפי מה שסיפרו לי הוריי, משפחת אל-מליח הייתה המשפחה האחרונה שיצאה מספרד. בגירוש ספרד? כן. יחד עם משפחת הרצל, משפחת טולדנו וברדוגו. ויצאו לאן? איפה נולדת? נולדתי באחד הכפרים בהרי אטלס, שאיך הוא נקרא? ריג'יון דו מרקש, אזור מרקש. בשנת 1936? לפי מה שרשום בזמן העלייה, אני לא זוכר תאריך של השנת לידה. רגע, אז תגיד את זה אתה כי ישמעו אותך. נולדתי בשנת... לפי הרישום נולדתי בשנת 1936, תקופה של מלחמת העולם השנייה. קצת לפני. קצת לפני. נולדת בכפר וגדלת בכפר או ש... לא, אז בוא תספר לנו את הסיפור. תספר על ההורים שלך. ההורים ידעו שבכפר אין בתי ספר, אין מקום ללימודים, ואז שלחו אותי לקזבלנקה. באיזה גיל? לא זכור לי באיזה גיל, אני מניח בגיל 6 או משהו כזה. אז אתה עוד זוכר אבל משהו מהכפר או ש... אני זוכר. אני זוכר שהכפר היה כפר של מוסלמים ויהודים ביחד. היחס בין המוסלמים ליהודים היה בסדר גמור, התייחסו אלינו בטוב ואהבו אותנו ורצו שנשאר איתם בחוץ לארץ. מי חי בכפר? היו אבא ואמא, איך קראו לאבא ואמא? אבא דוד, אמא עזיזה. והם שניהם ילידי אותו כפר? לא. הם כל אחד ממקום אחר, מאיפה? ממרוקו. ברור, אבל איפה? לא זוכר את המקומות. איך הם נפגשו? דרך משטחים. יש משטחים שמפגישים את הבחורה עם הבחור, אחר כך עושים אירוסין, ואחרי אירוסין חתונה. אז הם עברו אחרי האירוסין לכפר של אמא או לכפר של אבא? לכפר של אבא. ומי עוד חי שם? איתכם? דודים של אמא ודוד של אבא. וסבא וסבתא? סבא וסבתא של אמא, לא של אבא. אז רגע, אמא באה מכפר אחר, ההורים שלה גרו בכפר אחר, הדודים שלה גרו בכפר שאתה נולדת בו? כן, והיא באה, חזרה לכפר בעצם. כן. ואיך היו החיים בכפר הזה מבחינת היהודים למשל? בית הכנסת, שופט? כן, היו
חיים לפי הדת היהודית, ולמרות שהיו גרים ביחד עם המוסלמים, שמרו על הדת היהודית ונהגו לפי המנהגים, תפילה בבית כנסת, שמירת שבת, הולכים לבית כנסת להתפלל, כולם. יש פיוטים, אתה זוכר את הפיוטים? חלק, אבא שלך היה הולך לבית הכנסת? כן. קבוע כל יום או רק בסוף שבוע? לא, בשבתות וחגים. והיית הולך איתו? אז הייתי קטן, לא הלכתי לבית כנסת. אז אתה בכלל לא זוכר את בית הכנסת. כן. איזה בית זה היה? בית בנוי מודרני? בית פשוט על אדמה של מוסלמים שנתנו להורים במתנה. למה? אין אדמות ליהודים. למה נתנו להם מתנה? הם רצו שהיהודים יגורו שם. ולא ביקשו תמורה. אפילו עזרו להורים לבנות את הבית. בית גדול, קטן? בית מספיק גדול. בתי חמר, לא משהו מודרני. בית כפרי פשוט. אמא, איפה היא בישלה שם? היה לה מטבח או שהיא הייתה יוצאת החוצה? כן, יש בכניסה, בחצר, יש מקום מטבח, והייתה עושה את הבצק, עושה פיתות. מבשלת, הכל היה בסדר. לא, זה שהיה בסדר אנחנו יודעים, אבל אם אתה יכול טיפה להרחיב ולספר לנו מה זה אומר היה בסדר, מה יהיה... אנחנו מדברים על לפני 80 שנה. אם הנכדים או הנינים שלך יראו את זה, היה מעניין אותם לדעת מה הסבתא רבא שלהם בישלה לערב שישי למשל, לארוחת שבת. דגים ועוף. מאיפה היו מביאים דגים? ובשר. דגים היו מביאים אותם מהדייגים. יש נהרות, דגים של הנהרות. אז ליד הכפר עבר נהר? ועבר נהר. אתה יכול לתאר את זה? תנסה לא לתת לי לשאול, להכניס לך מילים לפה, אלא תנסה עכשיו רגע לתאר איפה יושב הכפר הזה ביחס להרי האטלס. איך זה נראה? איך נראה המקום הזה? היה נהר גדול, וליד הנהר היו בתים של יהודים, גם של מוסלמים. משם היו שואבים את המים לשתייה, לרחצה. לא היו מים בבתים, לא הייתה צנרת, לא. היו הולכים לנהר, שואבים את המים, ומזה לשתות, לשטיפה, לבישול, להתרחץ. כמה חייתם ביחד, כל הדודים והמשפחה של האבא ואימא כשהייתם שם? כמה זה היה מהם? מה שאני זכרתי, היינו 3 אחים ו4 אחיות. כן. והסתדרנו בחדרים שהיו. מיטות, לא היו מיטות, היו שמים מחצלות, מעל לזה שטיחים, שמיכות, סדינים, והיינו ישנים כמו סרדינים. כמה אחים יש לך? 3 אחים.
ואחיות? 4. אז הייתם 7 ילדים, ואתה הגדול, הקטן? אני האמצעי, סנדוויץ'. האמצעי. אני עוד לפני קזבלנקה, איזה חג יהודי הכי זכור לך בתור ילד בכפר? פסח, שמה מיוחד בפסח? יציאת מצרים. היינו קוראים הגדה של פסח, סיפורים על יציאת מצרים, שמי היה מספר? אבא, אמא, דודים, והיו מצפים לעלות לארץ ישראל. זה היה... כן. היו אומרים, בשנה הבאה בארעדי ישראל בני חורין. זה משפט בארמית. ארעדי בישראל בבני חורין. לא להיות עבדים כמו שהיו במצרים. זו הייתה התקווה. ולמה אתה זוכר את זה בתור משהו מיוחד, החג הזה? זה היה הסיפור על העבדות במצרים, על הגאולה, היציאה. אבל ברמת החוויה, החוויה שלך, ילד בן 4, 5, 6, למה החג הזה זכור לך בתור משהו עוצמתי? כי שמעתי הרבה סיפורים על החג הזה, שהוא חג החירות, חג הגאולה, וממש התלהבתי מזה. ושמעתי... מה היה שם? היה מפגש של הבני דודים, של הילדים? כן. היה ציפייה? מה, תנסה? וגם שכנים, וביקרו אצלנו גם המוסלמים לאחל לנו חג שמח, והם ראו את הלחם המיוחד של פסח, והיה פיתות כאלה שבלי שמרים, כי זה הייתה יציאה של חיפזון כדי לברוח. וחצו את הים. בגיל 6 אתה אומר שאתה יוצא לקזבלנקה. שלחו אותנו, מי זה אותנו? אותך ואת מי? אני ושני אחים שלי. כן. ההורים שלחו אותנו לדודים. וגם? שלחו אותנו לדודים שהיו גרים בקזבלנקה כדי ללמוד בבית ספר אליאנס, תלמוד תורה. היו הרבה ישיבות. גם היה בית ספר מיוחד כמה זה רחוק קזבלנקה מהכפר? העניין של 200 ומשהו קילומטר. זאת אומרת, נוסעים פעם אחת בשנה וחוזרים לבקר... רגע, תעשה ככה. פעם ב6 חודשים. 6 חודשים בקזבלנקה, ובחגים חוזרים. עכשיו עברו 80 שנה. ילד בן 6 נפרד מאמא שלו, נוסע 200 קילומטר לחצי שנה. אתה זוכר את הפרידה הזאת? הייתה פרידה קשה מאוד. ההורים בכו, אבל אמרו, למען העתיד שלכם, תלכו. הם דאגו לעתיד שלנו. אתה רוצה שנביא מים? וחיינו ככה בלי הורים, עם הדודים. איך זה היה שם? היה בסדר. התרגלנו לחיים שם. מי מהאחים היו שם? איזה אחים היו? הגדולים יותר? הגדול ממני והקטן ממני. זאת אומרת, הבנות נשארו... כן. נשארו עם האח הגדול. והתכתבתם להם? איך הייתם בקשר כל החצי שנה הזאת?
רק כשהם מגיעים החגים, שחוזרים אליהם לחג, היינו נתראים ונפגשים. אז איך זה היה לחזור הביתה? היינו נוסעים באוטובוסים. היו אוטובוסים שמגיעים מהכפר למרקש, ממרקש לקזבלנקה. בקזבלנקה הלכתם לתלמוד תורה? כן, תלמוד תורה. איך זה עבד? איך זה היה? היום בבוקר למדו תורה או שבבוקר הלכו לבית ספר? ובבוקר למדנו תורה, למדנו את התנ"ך, את המשנה, את הגמרא. אהבת את זה? כן, וגם היה בית ספר אליאנס שמלמד צרפתית, ערבית, אחרי זה, כשהיינו בקזבלנקה, שמענו שב-42 הגיעו האמריקאים והבריטים הגיעו למרוקו. היא הייתה מלחמה. לא בגלל המלחמה. הייתה תקופה של 7 שנים רעב. ומלך מרוקו, זכרו לברכה, מוחמד החמישי, ביקש את עזרת ארצות הברית להביא מזון, תרופות וכל מה שצריך למרוקו. תמורת זה נתן להם שטח של 20,000 קילומטר מרובע. שם היה בסיס אמריקאי גדול, ראינו גם את הנוסעות מטוסים בים. זה היה בתקופה של דיוויד אייזנהאואר ורוזוולט מבריטניה. ואז האמריקאים הזרימו הרבה מזון, גבינות קשות, הביאו אבקת ביצים מהאבקה, עשו חביתות ותרופות, הביאו תרופות והתחילו ללמד אותנו גם אנגלית, בנוסף לצרפתית וערבית. אתם אצל הדודים שזה אח של אבא או אמא? היו הדודות של האבא, האחיות של אבא. ואתם גרתם אצלהם בבית? כן, כל אחד, לא, כל אחד מהדודות לקחה בן. אני הייתי אצל דודה אחת, האח השני אצל דוד, והאח השלישי גם כן אצל דוד אחד. ושמרתם על מפגשים כל הזמן? כן, שמרנו על זה. גרתם קרוב? זה היה מלח? איפה גרתם בקזבלנקה? זה מה שנקרא מלח, שכונה יהודית. וגם שם גרנו עם משפחות מוסלמיות ביחסים טובים, שמרו עלינו. כמה שנים חייתם ככה שלושתכם בקזבלנקה? היינו מעל 8 שנים. 8 שנים שלושתכם? חוזרים? היה בית ספר לתזמורת לאנדלוסית. קראו לזה איקול פיג'ר, בית ספר פיג'ר. שם היו מלמדים את הפיוטים, את השירה האנדלוסית. והיינו שומעים והיינו לומדים גם, ואנחנו גם למדנו את הפיוטים. והכרנו שם את
רבי דוד בוזגלו, שהיה אחד הפייטנים המשוררים הגדולים. יש איזה פיוט שאתה זוכר במיוחד? היינו שרים את הפיוט של ז'ועמר, ידידי השכחת, משהו שאתה יכול לשיר לנו, או ש... לא זוכר בדיוק את המנגינה. אוקיי. היו הרבה זמרים, והתזמורת האנדלוסית הייתה משהו. ההורים באו לבקר אתכם באיזשהו שלב? לא, ההורים לא באו לבקר. היה להם קשה. ממה הם חיו שם בכפר? אבא, זיכרונו לברכה, היה סנדלר. הוא היה מתקן נעליים, מוכר נעליים. אמא הייתה עוסקת בהריגה. הייתה הורגת ועושה שטיחים ובדים הכל מסריגה. אז בכל 8 שנים האלה נסעתם ללמוד אצל הדודים, וכל פעם בחצי שנה נסעתם לבקר אותם. שלושתכם ביחד? איך? כל פעם נסעתם ביחד, כל האחים? כן. שמרתם על החיבור הזה? כן, בחגים אין בית ספר. אחרי 8 שנים, גיל 14, אתם חוזרים לכפר? כן. קיבלו אותנו בשמחה שלמדנו ועשו הכל למעננו. ואז אנחנו מדברים על איזה שנה? משהו כמו שנת 50. כן, שנת 50. ואני זוכר שב-45 שהגרמנים יצאו מטריפולי לכיוון מרוקו כדי להשמיד את היהודים. והגיעו למצרי ג'יברלטר, גבול מרוקו ספרד, ושם נשארו לכמה ימים. הנשיא אייזנהאואר ורוזוולט תכננו את המבצע, הנשארים עלו עם שחר. הכוונה למטוסים שיעלו מנוסעות המטוסים והתחילו לתקוף את הגרמנים במצרי ג'יברלטר, חיסלו אותם ונשמנו לרווחה. אתה זוכר את זה? זוכר דיברו על המבצע הזה? כן. ומה זה נשמנו לרווחה? היהודים בעצם הרגישו כן. היהודים הרגישו שבוטלה גזירת השמדה. ואמרו לנו שהולכים האמריקאים, אייזנהאואר ורוזוולט, רוצים לתקוף את יפן ב-46. יצאו ב-1 וב-2 ותקפו בפצצות אטום בהירושימה ונגסקי. זה סיפור שהוא קצת מוכר לכולנו והוא פחות קשור אליך, אבל אתה כילד שהיית בקזבלנקה וחזרת לכפר, מה קורה איתכם אחרי זה בעצם? אתם חוזרים לכפר עם ההורים ואז כבר מתחילים לדבר על עלייה לארץ ישראל? והתחילו לדבר על העלייה לישראל. וההורים והאחים
נסעו לישראל בשנות ה-50, 53, 54, ואני, שלחו אותי לצרפת. לאן הם נשלחו? איפה? הם עלו לכאן לאן? הם עלו לארץ ושלחו אותם לבית שאן. הייתה תקופת המעברות. בבדונים, לא היו בתים. לא היה ברז לכל השכונה, ברז מים. ואתה המשכת לצרפת? אני המשכתי בצרפת, הייתי בפריז עם הבן דוד, והמשכתי גם בישיבת חב"ד. ובישיבת חב"ד אמרו לי שלא לעלות לישראל, שם לא שומרים דת. אני זוכר את הרב ניסן, הרב הלל והרב יוסף, וכולם אמרו לי לא ללכת לישראל. אבל אז רגע, מה עשית בפריז? רק היית בישיבה או שגם למדת עוד משהו שעשית? התחלתי ללמוד דיינות, להיות דיין. ורציתי גם ללמוד משפטים, אבל זה היה הרבה כסף. ללמוד באוניברסיטה בסורבון זה המון כסף. אז המשכתי בישיבה, למדתי את הרבנות, למדתי את ספרי הרמב"ם, יורי דעה, היד החזקה. וב-56 החלטתי לעלות לארץ. בן 20. בן 20. ואמרו לי, הסוכנות, אמרו לי, איפה אתה רוצה? אמרתי, אצל ההורים. אצל ההורים בבית שאן. והתקבלתי שם, ואמרו לי, אתה רוצה ללכת לקיבוץ? אמרתי, לא. אני רוצה להישאר עם ההורים. כשאתה הגעת בן 20, ההורים כבר היו מבוגרים או שככה... כן, הם מבוגרים. ואיך היה להם פה בבית שאן? היה להם קשה מאוד. וזה היה בדיוק במלחמת קדש. המלחמה בתעלת סואץ. ורציתי להתגייס לצבא. אמרו לי, לא, אתה תישאר לפרנס את ההורים. תעזור להורים להתפרנס. כי הם מבוגרים, אין להם עבודה, אין להם פרנסה. אז הנה התקבלתי בעירייה כמנהל חשבונות, והרווחתי 200 לירות לחודש. היית רווק עדיין? כן. הרווחתי 200 לירות לחודש ועזרתי להורים. אחרי זה... לפני זה, ההורים הצטערו שהם באו הנה, או ש... איך? ההורים, היה להם קשה פה והם הצטערו שהם באו, או שהם הבינו ש... מה אמא שלך אמרה לך על בית שאן, על ארץ ישראל? הם אמרו לי, למה באת?
קשה פה למצוא עבודה, קשה להתפרנס. אני אמרתי, אני לא יכול לחזור עוד פעם שוב לעזוב אותו. לצרפת והם אמרו, טוב, אם טוב לך, מה שטוב לך, טוב לנו, תישאר. אחר כך התקבלתי כמזכיר בית משפט. בבית שאן? בבית שאן. ואני זוכר שהיה לי טוב עם אנשים שהכרתי, דיברתי איתם צרפתית וערבית. היו גם כאלה שדיברו קצת אנגלית. אהבו אותי, אהבתי אותם. בשנת 60 הכרתי בחורה, התחתנתי. איך קוראים לה? איך קראו לה? קראו לה סול. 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 סול זה שמש, לא סולי. וממשפחה טורקים שהגיעו מאיסטנבול לבית שאן. התחתנו, הבאנו ילדים, היו לי 3 ילדים, ב-74 חדרו מחבלים לבית שאן לאותו רחוב איפה שהיינו גרים. אני קמתי בבוקר להתגלח ואני שומע יריות בדלת. הכנסתי את האישה והילדים כמה ילדים? 3 ילדים. הכנסתי אותם לממ"ד לממ"ד? היה ממ"ד? כן, באמת? כן, ב-74, כן. במקרה היו הממ"דים. ולמטה, בכניסה לבית, רב קומות, היה גם מקלט. אז אני הכנסתי אותם לממ"ד, סגרתי את הדלת, והיינו גרים בקומה ראשונה. קפצתי מהחלון והלכתי ברגל למשטרה, אמרתי, יש חדירת מחבלים. ואמרו לי, כרגע משמר הגבול היה שם ולא היה כלום. אמרתי, בואו תראו. ואז הם באו והקיפו את הבניין. ובסוף מתברר 2 מחבלים עלו לקומה שלישית, ושם נכנסו לבית והרגו בעל ואישה. הילדים קפצו מקומה לקומה עד שהגיעו לרצפה. הייתה משפחת ביבס, קראו להם. ולקראת הצהריים הגיעו מהצבא, כיתרו את הבניין וחיסלו את המחבלים. חיסלו את המחבלים ונכנסו לבית, רואים 4 הרוגים, 2 מחבלים ו2 הזוג הורים. ואז אנשים מבית שאן נכנסו
זרקו את המחבלים מקומה שלישית לרצפה ושרפו אותם. שרפו גם את הזוג. והיו 8 הרוגים ו24 פצועים. הלכו לבדוק במד"א עם 2 בני זוג בין הפצועים, אמרו לא. ואז בדקו בשריפה ומצאו אותם. ואז האישה אמרה לי, אני יותר לא יכולה לגור בעיר הזאת, בואו נחפש לנו מקום אחר. אמרתי לה, זו בעיה בשבילי לעבודה. אחותי, זיכרונה לברכה, הייתה גרה במושב ליד לבנון, עברו לגור בתל חנן. עוד לא היה נשר, היה תל חנן ובן דור. אז היא אמרה, בואו תגורו איתנו עד שתהיה לכם אפשרות לרכוש בית. וגרנו איתם. 2 הייתי נוסע כל יום מתל חנן לבית שאן, אחר כך עברתי לעבוד בבית משפט בעפולה ונצרת. אחרי 2 היה מכרז למזכיר שופטים, דרגה בכירה, ונכנסתי למכרז, זכיתי ועברתי לחיפה. זכיתי במכרז והתחלתי מזכיר שופטים, היו לי 10 שופטים בחיפה, במחוזי. בואו נתחיל להצטמצם, זה החזיק, זה עד מתי? זה כבר עד הפנסיה בעצם? עד לפנסיה. בשלב הזה אתה בלי כיפה, אתה לא... מדיינות, המשכתם לשמור שבת וזה או ש... כן, שמרנו שמירת שבת, חגים, הכל בסדר. הייתי בקורס חובשים קרביים, ואז הייתי חובש קרבי, ושירתי בחיל אוויר. בחיל אוויר היה מפקד חיל אוויר היה עזר ויצמן, זיכרונו לברכה. הוא היה חבר של דוד לוי בבית שאן, ואז הכרתי אותו והתקבלתי. קבלת לאן? לקח אותי לחיל אוויר. מתי? באיזה גיל? לקראת 30 ומשהו. זה מקביל לעבודה בבית משפט, כמילואים עשית בחיל האוויר. כן. מתי הגעתם לנשר? הגענו ב-69, ממש בזמן מלחמת התשה. והיינו גרים בזה. והמשכתי לעבוד בבית משפט מחוזי, מזכיר שופטים בכיר. הכרתי הרבה עורכי דין, הרבה שופטים, ואמרו שיש אפשרות למי שרוצה לפרוש
ולקבל איזה מענק. הייתה לנו בעיה של משכנתה, אז היה מענק גדול של 50,000 שקל, שקל ישן. ושאלו אותי אם אני רוצה, אמרתי בסדר. יצאתי לפרישה מוקדמת, ועורכי דין שהכירו אותי אמרו בוא תעבוד אצלנו. נכנסתי למשרד עורכי דין, עבדתי 10 שנים והסתדרתי. ב-2011 האישה נפטרה, הפסקתי לעבוד. מה הפסקת? הפסקתי לעבוד. לא רצית יותר. אמרתי, יש לי פנסיה, מה אני צריך עוד? הילדים פה בנשר? הילדים גדלו פה בנשר. והמשיכו. והמשכנו לגור בנשר. היינו גרים בתל חנן עד זו תקופה של מעל 10 שנים. ועברנו לרמות יצחק. ושם לא הסתדרנו עם השכנים, היו שכנים קשים, וחיפשנו בית פה בנשר, מצאנו בית. תגיד רגע, בכל השנים האלה, מה מכל התרבות שגדלת עליה, המנהגים שגדלת עליה, אתה ממשיך ומקיים? איך? מכל המנהגים, בית הכנסת, מה מכל זה ממשיך ומתקיים, או שזה לא... כן, המשכנו לקיים את השבתות כרגיל, חגים. ההורים שלך עוד היו הרבה זמן בבית שאן? עד מתי? האבא נפטר בשנת 72, ואמא נפטרה פה ב-75. בכל השנים האלה שאתה כאן, משהו בזהות שלך כיהודי שעלה ממרוקו פגע בך בעבודה, או מישהו אמר לך, נתקלת במקרים כאלה? איך? בזה שבאת שאתה מרוקאי בעצם, זה משהו שפגע לך בקידום באיזשהו אופן? לי לא, באופן אישי לא. מה שהייתה בעיה, אמרו שהממשלה החליטה לא לקבל אנשים שבורחו מבית שאן, מקריית שמונה, ולא רצו לקבל את הילדים לבית ספר. דיברתי עם ראש העיר, הוא אמר לי, יש החלטה מהממשלה. אמרתי לו, עוד מעט אתה לא תהיה ראש העיר ולא תהיה ממשלה. אומר, למה? אמרתי לו, אני ניצול שואה פעמיים, גם בצרפת וגם בישראל, עם חדירת המחבלים. ולפי אמנת ז'נבה, מי שעומד בדרכו של ניצול שואה, הוא לא יכול למלא תפקיד בכיר. אמרתי לו, אתה לא תהיה ראש העיר. נסעתי לתל אביב, לשגריר צרפת, אמרתי לו, אני אזרח צרפתי,
ראש העיר לא רוצה לקבל את הילדים לבית ספר. אז שלח איתי את הסגן שלו ואמר לו לראש העיר, יש לך 24 שעות. או שהילדים שלו בבית ספר, או שאתה לא תהיה יותר ראש העיר. אז הוא הזמין משטרה, אמרו לי, אתה מאיים עליו? אמרתי לו, אני מאיים בצדק. לפי אמנת ז'ניבה, אסור לו לעשות מה שהוא עושה. מה זה ילדים לא לקבל לבית ספר? ואמרו לו, אנחנו לא מתערבים. זה לא איום, הוא אומר לך את האמת. אתה מסכים או לא מסכים, זו האמת. אתה מקבל את הילדים, בסדר. לא, אתה בחוץ. ואז קיבלו את הילדים, הכניסו לבית ספר, מסעוד, אנחנו לפני סיום. מה הדבר הכי חשוב לך שהיית רוצה שהנכדים והנינים שלך ידעו ויזכרו? אני סיפרתי להם, ביקשו ממני, כי ביקשו מהם מבית ספר לכתוב על העבר של הסבא וסבתא. וכתבתי להם הכל בפרוטרוט. קיבלו את זה והם יודעים את הכל. סיפרתי להם וקיבלו את זה יפה. והם גאים בי. אמרתי להם איפה גדלתי ושהיינו יהודים ומוסלמים אחים. לא הייתה שנאה. להפך, הייתה אהבה, כבוד, הכל היה בסדר. לפי הוראת המלך וצוואתו לבניו, אמרו להם, אתם רוצים להיות בסדר, הדבר הראשון לשמור על יהודים. לשמור עליהם מכל משמר. ואנחנו כיבדנו אותם, כיבדו אותנו. אני זוכר, במלחמת ששת הימים הגיעו מוסלמים לירדן כדי לעזור לפלסטינאים. והמלך חוסיין, הוא אמר להם, אני לא צריך את עזרתכם, אתם יכולים לחזור. ואז גיריש אותם המלך חוסיין, ונכנסו לבית שאן. ואני זכרתי חלק מההורים שלהם. וסיפרתי להם את זה, אמרו, איך מוסלמים הסכימו עם זה.